עוד סרטון שלנו, הנה אוגר קטן וגור, ואנחנו היום מאחרים לכם על אוגרים וגורים. הנה תסתכלו, הוא מנסה להסיע אותו לבית. כן, עכשיו הוא ברח. הגורים מנסים לברוח מהאוגרים, תסתכלו איזה מלחמה, אבל רבצח בתחרות אותו. ואם אתם תאהבו את הסרטון תעשו לייק או סאב. אז בואו נתחיל. הנה אוגר, זה אוגרי שלו, הוא מאוהב בו. הנה, חתונה! יאללה, תשבור כוס. לקחת את זה בת. עכשיו בואו נלמד אתכם איך עושים סלטות לאוגרים. גם אני אלמד אתכם בתור שלי. תביא את האוגר. אמא שלך. תביא. אני לא חשוב. ביי, אז הרבצתי אותך. ככה, עבור בדיוק. בוא נראה מנסה. זה כאן. זל! דרוני הקטן מאוהב בכל אחד. מזלי לא קוראים לי דרוני. תבדוק אם יש לו קקי. אין לו, ראיתי הרגע. זה הקפיץ אותו. מה, איך הוא לא בוכה? מה? נו, טיפו לי. תודה רבה. בוא נראה אותו עושה סרטה אחורית. כמה סרטות. הוא מלך העולם. אז עוד שנייה יהיה תורי עם האוגר ונבצעים. אז נחזור לכם עוד מעט שיהיה תורי. אז זה הכלוב שלהם, ועכשיו לקרחים. זה אני, שלום. וזה תנור, זה כאילו האוגר. לא שם לב. יאללה, אז בוא נתחיל. איתו. כמו רקדנית בלט. טוב, אז בואו, תסתכלו, אתם יודעים מה זה? הלווד. לא תעשה עוד? אין, זה לא אוגר! הוא מנשק את הקרקוש הזה. ככה, ושאו. תסתכלו קקי. אוגר, הם בורח. זה אוגר שלי, הוא עושה כבר קקי. הנה, תסתכלו את הקקי שלו. קקי של בבון. איך! המגעיל. איזה נשק, לא את הבולבול. איך! תן לי את האוגר הזה בביצה. הנה הקקוש החי. זה לא חינוכי. לא, עכשיו בוא נשים אותו פה עד שהוא... תראו מה מגנוב. איך הוא הולך ופתאום עושה קקי. בוא נראה אם זה. הוא רק התחיל את הקקי שלו. הוא אוגר קקי. כל הפרקים הקודמים שלו. אוגר נבלה. תרשמו לנו בערוץ הסאב. הוא בא להגיד בסרטון הקודם, אז הוא אמר זאפ. זה בקלאש רויאל השולט. הוא סתם אומר, אין מה לדאוג. ובפרקים הקודמים שלנו עשינו סרטון מצחיק של חתולה נבלה. נתראה בפרק הבא, בסרטון הבא הוא התכוון. אז ביי. אל תשכחו לעשות לייק או סאב. אם תאהבו את הסרטון אתם יכולים גם להירשם לערוץ. נכון, זה הכי טוב. כי אז נקבל יותר כסף, ואז אם נהיה מפורסמים נקבל יותר כסף. אני ככה שאני מפורסם עם אבא שלי. נכון, גם אני מפורסם. אתה לא. אתה נכון. כי אח שלי דוקמן בקסטרו. טוב, אז יאללה ביי, נתראה בסרטון הבא.